נציב יום להצלחת כפ"ס גבעת זאב, יזכו לאחדות סביב התורה הקדושה באמת ובתמים, הקדוש ברוך הוא יציל את כל עם ישראל מהגזרות הקשות של מלכות הרשעה. יהודה בן שרה יקום ממיטת חוליו לחיים טובים ולשלום, בבריאות גופה ונהורה מעלייה בתוך כלל ישראל מהרה אמן. אריאלה בת שמחה, רפואת הנפש והגוף מהרה. הכרת הטוב בכפיות טובה, חלק א'. בלעם אמר, נאום הגבר, גבורתו הייתה לכפות את הטובה. אין לך קשה לפני הקדוש ברוך הוא יותר מכפיית הטובה. כפוי טובה זו מידה רעה וגרועה, ומה הפירוש? כאדם שיש לו איזה דבר והוא מסתיר אותו, מתעלם ממנו, כופה עליו כלי. ככה זה כפיות טובה. כופה על הטובה, כאילו היא לא קיימת, לא עשו לו כלום. למה לא נקרא כופה טובה? למה כפוי טובה? כפוי זה בלשון לבניין נפעל. זאת אומרת, זה כבר מידה שטבועה בו, וכאילו כבר לא שולט בזה, הוא מתעלם מכולם, כאילו לא קיימים, לא עושים לו כלום. זה כבר כפוי. כמו מי שכפאו שד. אין לך קשה לפני הקדוש ברוך הוא יותר מכפייה טובה. עד שלא הלך יעקב לארם נהריים, היו מעיינות מצמצמים. זאת אומרת, לא היה בנהרות הרבה מים. מעט. ותדע לך שהוא כן, שהיו משקין מן הבורות. נאמר ונאספו שם כל העדרים ליד הבאר. בבאר זו עבודה קשה, לדלות דליים, להשקות את כל הצאן, ועדרים עדרים, זה חתיכת עבודה, שעות. אם היה נהרות לא מצמצמים, לוקחים אותם לנהר והם שותים מעצמם בלי שום טרחה. אז עד שלא הלך יעקב לארם נהריים, היו מעיינות מצמצמים, וכיוון שהלך יעקב אבינו לשם, נתברכו כל המעיינות והרוויחו ממהן. היה מים בשפע ברווח. שכן הוא אומר, ויצג את המקלות אשר פיצל בה רהטים בשיקתות המים. אז כבר היה שיקתות, שוקת גדולה, שיכולים לבוא הצאן לשתות שם. וכל הטובה הזאת עשה לאביו של בלעם. לבן זה אביו של בלעם. והוא הולך לקלל את בניו. זה כפיות טובה שאין כדוגמתה. יש לך כפוי טובה יותר מזה? עד שלא הלך יעקב לחרן, לא היה לבן מוליד זכרים. היה לו רק בנות. שאילו היה לו בנים, לא הייתה ביתו רועה. וכיוון שהלך יעקב לשם, להתברך בזכרים. ואיפה אנחנו יודעים? שנאמר, וישמע את דברי בני לבן. מאיפה צצו אלה? מברכתו של יעקב. בזכותו נולד הרשע הזה בלעם. והוא הולך לקלל את בניו. יש לך כפוי טובה יותר מזה? עד שהוא בא לשם הייתה רק רבקה. שהיא יוצאת. נשאוב. אבל אם היה לו בנים, ודאי שהם היו יוצאים. לא היה לו. בזכות מי נולדו? זכות יעקב. במה היה בסוף?
בסוף מה היה? שהוא הולך לקלל אותם. דבר אחר, לבן עצמו לא נולד אלא בזכות אברהם. אפילו הלבן הזה. כיצד? מלכה הייתה עקרה. ועשתה כל אותן השנים עם נחור ולא ילדה. וכיוון שנפקדה אמנו שרה, נפקדו עמה כל העקרות. שרה נעשה לה נס ללדת בגיל 90, אז נעשה כבר נס לכולן, ונפקדו כל העקרות. ואף היא מלכה נפקדה עמהן, שנאמר והיא אחר הדברים האלה, והיא אחרי הדברים האלה, ויוגד לאברהם לאמור, הנה ילדה מלכה. ובין הילדים שילדה, אחד שקוראים לו כמואל. מי זה כמואל? זה לבן. למה קראו לו כמואל? שקם על אומתו של האל. נוטריקון. כמואל קם על אומתו של האל, על ישראל. באבים נולד בזכותו. אביו של בלעם נולד בזכותו, והוא הולך לקלל את בניו. יש לך כפוי טובה יותר מזה? הרי הוא אומר באיוב, לוכד חכמים בעורמם. איך מטפל הקדוש ברוך הוא בכפוי הטובה כאלה? לוכד חכמים בעורמם. באותם חוכמות שלהם הוא לוכד אותם. בדבר שהם מתחכמים, בו בדבר הוא משפילן. בלעם מתגאה ואומר, כי מאין אדוני לתיתי להלוך עמכם. אני רוצה ללכת אתכם, לקלל את ישראל, אבל יש בעיה, הקדוש ברוך הוא לא מסכים שאני אלך, כי אתם שרים קטנים. אם תשלחו שרים נכבדים יותר, אולי הקדוש ברוך הוא יסכים. ואילו היה מניח לי ללכת, הייתי בא ומחלה אותם. אמר הקדוש ברוך הוא, הרי אני מניחו, אני אתן לו ללכת. כדי שידעו הכל אם הוא יכול לחל אותן או לא יכול לחל אותן. כיוון שרבצה האתון, באמצע הדרך, האתון רובצת. מה אומר לה? לו יש חרב בידי, כי אתה רגתיך. באותה שעה צחקו עליו כל אותם הלגיונות שליוו אותו, כל השרים. אמרו, זה שיכול לחלות 60 ריבו בדברו, לא יכול להרוג את האתון רק אם יש לו חרב. קיצור, הקדוש ברוך הוא הוציא אותו מטומטם. בני כולם. אתה הולך להרוג עם שלם בפה שלך. עכשיו להרוג את האתון, אתה צריך חרב. כיוון שראה אותם מתלחשים ואומרים, לא היה יודע בחשבונו אתונה רבצה בדרך? מה? עד שהוא נביא כזה, יודע דעת עליון. אז להבדיל, הוא לא יודע דעת האתון. הוא לא יודע שהיא תרבוץ בדרך. מה, הוא לא יודע? הוא לא לקח את זה בחשבון שהיא תעצור באמצע הדרך ולא תיתן לו להמשיך. אז הוא שמע שמתלחשים על זה, סטלבטים עליו. אז הוא אמר להם, לא, היא שאולה. זה לא מי שאני רגיל לרכב. זה שאולה, היא לא מבינה עניין, לא יודעת את ה... ערך שלי ואת המעמד ואת התפקיד ואת זה, זה שאולה, זה לא... מה עשה הקדוש ברוך הוא? צחיק אותה, מעלף אותה, פתח את פיה והיא אמרה לו, הלא אנוכי אתונך. מה אתה אומר שאולה? זה אני, לא שאולה, זה אני, אנוכי. אמר להן, לא היה דרכה לשא אדם. היא לא רגילה לקחת בני אדם, לכן היא רובצת פה בדרך.
עוד פעם, היא פתחה את הפה וחיש אותו, אמרו לו, אשר רכבת עליי, אתה רוכב עליי כל הזמן, מה אתה אומר? למה אתה משקר אותו? אמר להן, זו דרכה לרבוץ בדרך. קודם אמרת שאולה. עכשיו, אחר כך אמרת שהיא לא נוסעת בני אדם. עכשיו, מה אתה אומר? זו דרכה לרבוץ בדרך. שוב פעם החישה אותו ואמרה לו, אז כן הסכנתי? פעם עשיתי לך דבר כזה? למה אתה מחרט אותה? יואו, איזה בושות. זאת אומרת, הנביא הגדול לא יכול אפילו לענות, לענות לאתון שלו דברים נכוחים. אז ככה עושה הקדוש ברוך הוא, לוחד חכמים בעורמם. בדבר שהם מתחכמים, בו בדבר הוא משפילן. אז רואים כמה כפיות טובה הייתה בלבן, בבלעם, לא יאומן כי יסופר. עכשיו נראה את אדם הראשון. לא נטרד אדם הראשון מגן עדן, אלא על כפיות טובה. שנאמר ויאמר האדם, האישה אשר נתת עמדי. זאת אומרת, הוא מאשים את הקדוש ברוך הוא, שהוא נתן לו את המתנה הזאת שקוראים לה אישה. נתת. מתנות. למה חטאתי? בגלל שאתה נתת. לא היית נותן, לא הייתי חותן. זה כפוי טובה. השם נותן לו עזר כנגדו, והוא מאשים את הקדוש ברוך הוא. אף אבותינו במדבר, לא כעס עליהם הקדוש ברוך הוא, אלא על כפיות טובה, שנאמר, במדבר כף א', וידבר העם באלוהים ובמשה. מה הם אמרו? ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. קוראים למן לחם קלוקל. לחם בלי טרחה, בגודל של גרגירים של כוסברה. כל הטעמים בו, לא צריך לאפות, לא צריך לבשן, לא צריך תגן, לא צריך לתרוח 11 מלאכות, משעת הזריעה עד שאוכלים לחם. כל הטעמים והכל בקלי קלות, ומי שצדיקים יורד להם בפתח האוהל, מי שפחות בינונים אז ככה הוא צריך לחפש במחנה, מי שרשע צריך מחוץ למחנה. מגלה להם את הכל, מי רשע, מי בינוני, מי צדיק. אמר להם הקדוש ברוך הוא, המלאכים אינן בוחרים להם לאכול אלא דבר קל. ואתם מתרעמים ואומרים נפשנו קצה בלחם הקלוקל? נתתי לכם מעדני מלאכים, מה שהמלאכים אוכלים. מיד וישלח השם בעם את הנחשים השרפים. ומפני מה שלח בהם את הנחשים? היה יכול להביא להם פורענויות אחרות. אלא אמר הקדוש ברוך הוא, לנחש מה אמרתי? ועפר תאכל כל ימי חייך, ולא נתרעם על מזונותיו. כל מה שהוא אוכל הוא טעם טעם עפר כל הזמן, היה צריך להתרעם. למה? לא התרעם. ואלה מתרעמים על מזונותיהם, נותן להם מן. יבוא הנחש שלא יתעונן ויפרע מהמתעוננים. כשהיו אבותינו בארץ, לא היה רוב חטאותיהן אלא כפיית הטובה. אתה מוצא את אמציה, הלך ונלחם עם בני שעיר וניצחן. והוא מביא את אלוהיהן בעובדן. מי גרם לך לנצח? הבורא. אז אתה הולך לוקח את האלוהים שלהם ועושה אותם אלוהים בשבילך ועובד אותם ומשתחווה להם. זה לא כפיות טובה?
וכך כתוב בדברי הימים ב' כ"ה י"ד. ויהי אחרי בו אמציהו מהכות את אדום, ויבא את אלוהי בני שעיר, ויעמידם לו לאלוהים, ולפניהם ישתחווה ולהם יקטר. יש כפייה טובה יותר מזה? וכן יואש, יהוידע מגדלו 6 שנים ומלמדו כל ימיו, הוא הורג את בנו. כמו שכתוב בדברי הימים ב' כ"ד כ"ב. ולא זכר יואש המלך החסד. יש כפוי טובה יותר מזה? ולא בלעם לבד אמרו שהיה כפוי טובה, אלא כל בני לוט היו כפוי טובה. אתה מוצא 4 טובות מפורסמות עשה אברהם אבינו ללוט. ראשונה, ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחיו. טובה שנייה, וגם ללוט ההולך את אברהם. טובה שלישית, וישמע אברהם כי נשבע אחיו, והלך והצילו מארבעת המלכים. טובה רביעית, ויהי בשחת אלוהים את ערי הכיכר, הציל את לוט מסדום. אז כנגדן, היו בניו חייבים לפרוע לנו טובות. בגלל שהוא החיהו, הוא הוליד את עמון ומואב. אז היו צריכים לפרוע לנו טובות, ולא דיין שלא פרעו לנו טובות, אלא פרעו לנו רעות. דבר ראשון, וישלח בלק מלך מואב, וישלח מלאכים אל בלעם, לבוא לקלל אותם. פעם שנייה בשופטים ג' י' ג', ויאסוף אליו את בני עמון. פעם שלישית בימי יהושפט, נאמר בדברי הימים ב' כ' א', ויהי אחרי כן באו בני מואב ובני עמון ועמהם העמונים על יהושפט למלחמה. פעם רביעית באיכה א' י', כי ראתה גויים באו מקדשה, אלו בני עמון ומואב. אז במקום לפרוע לנו טובות, פרעו לנו רעות. וכנגד זה נכתבה חטאתם ב4 מקומות. פעם ראשונה, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם עד עולם. פעם שנייה, במיכה ו"ה, עמי זכור נא מה יעץ בלק מלך מואב. שלישית, נחמיה י"ג א', ביום ההוא נקרא בספר משה באוזני העם, ונמצא כתוב בו, אשר לא יבוא עמוני ומואבי בקהל האלוהים עד עולם. ופעם רביעית שם בפסוק ב', היא לא קדימות בני ישראל בלחם ובמים, ויזכור עליו את בלעם לקללו, ויהפוך אלוהינו הקללה לברכה. וכנגד כן גם, עמדו 4 נביאים והתנבאו בפורענותן של עמון ומואב. ישעיה אמר, בישעיה ט"ו א', מסע מואב, כי בליל שודד ער מואב, כי בליל שודד ער מואב. ירמיה אמר, במ"ט ב', בשמעתי אל רבת בני עמון תרועת מלחמה. ביחזקאל כ"ה י' אמר, נבנה קדם על בני עמון ונתתיה למורשה. בצפניה ב' אמר, כי מואב כסדום תהיה ובני עמון כעמורה. אז רואים, מי שכפוי טובה מקבל עונשים חמורים במידה כנגד מידה. מפני מה ענש הכתוב ביותר לכפויי טובה? מפני שהוא כעניין כפירה בקדוש ברוך הוא. אף הכופר בקדוש ברוך הוא, כופר טובה הוא. האדם הזה הוא כופה טובתו של חברו, למחר הוא כופה טובתו של קונו. וכן נאמר בפרעו, אשר לא ידע את יוסף,
והלא עד היום הזה, עד היום הזה, עכשיו 2021, כולם יודעים את חסדו של יוסף. אלא שהיה יודע ולא השגיח וכפה טובתו. ולבסוף, כפה טובתו של הקדוש ברוך הוא, שאמר, לא ידעתי את השם. התחיל עם לא ידע את יוסף, וסיים בלא ידעתי את השם. אז רואים שמי שכופה טובה, הוא ככופה בעיקר. וגם פשוט, הרי מי שעושה לך טובה, זה רק בגלל שהשם שלח אותו. אף אחד לא יכול להטיב לך ולא לעצר לך בלי רצון הבורא. אז ממילא כל מה שאתה מקבל מכל אדם זה דרך הבורא. אז אם אתה כופר בטובה של מי שנתן לך ועזר לך וסייע לך, אתה כופר בקדוש ברוך הוא ששלח אותו גם. וכן הקדוש ברוך הוא אומר להן לישראל, אנוכי אדוני אלוהיך. מה תלמוד לומר אשר הוצאתיך? למה הזכיר להם אשר הוצאתיך מארץ מצרים? אמר להם, היזהרו שלא תכפו טובה. תזכרו שאני הוצאתי אתכם מצרים, אל תשכחו את זה, כן? שכפוי טובה אינו יכול לקבל מלכות שמיים. וכן יהושע אומר ישראל, אם כפיתם הטובה הזאת, יהושע כ"ד י"ט, לא תוכלו לעבוד את השם. מי שהוא כפוי טובה לא יכול לעבוד את השם. והן השיבו לו, כי אדוני אלוהינו הוא המעלה אותנו. אנחנו לא כופים בטובתו. אז זה הקדמה למה שנתחיל ללמוד יום יום בעזרת השם יתברך. כי המידה הזאת היא החשובה שבחשובות, והיא פנינה שבכתר של המידות, ואדם צריך לדאוג כל הזמן להכיר טובה על כל דבר ודבר, לכל אדם ואדם. ואם לא, הרי הוא ככופר בטובתו של מקום. וזה חמור מאוד, ויקבל מידה כנגד מידה כמו הדוגמאות שראינו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, מסורת גודל ברוך הוא, זכות ישראל לפי כוח, ריבונו תורו ומסורת. שנה אמור, אדנו חפש לבן, סיפגו איך נלתורו,